אני אפתח בכמה עדויות. אנחנו בעצם עמותה מה שעושה, אוספת עדויות של משפחות מזרחיות, בעיקר משפחות תימניות, אבל גם משפחות מזרחיות אחרות ומשפחות מהבלקן. אני פשוט אפתח בשלוש עדויות שאני אקריא. הראשונה, אני הייתי בהיריון בחודש תשיעי עם חמישה ילדים קטנים. הרגשתי שאני צריכה ללדת, בעלי ראה שאני מרגישה לא טוב ולקח אותי לבית חולים צפת. הרופאים שמם היה מנדל ופישמן. הם עשו לי ניתוח ואמרו שהילד מת. בבוקר בא רופא לביקור ושלחו אותי שוב לניתוח. שאלתי איפה הילד שלי, מה עם הילד שלי? אמרו לי, היה לך בן והוא מת. שאלתי איפה הגופה שלו, אני לקחתי את העדות, אז היא אומרת לי שהם סימנו לה ככה עם היד. אחרי שהרופאים הלכו, בא בחור ואמר שאני צריך לצלם אותך, את האימא. שאלתי למה, הוא אמר, מה אכפת לך? צילם אותי פעמיים והלך. לא יודעת מי הוא היה, לא ראינו את הילד, לא חי ולא מת. כל השנים אני לא יודעת איפה הילד שלי. אבא, יליד איראן, אשתי כבר הייתה בחודש השמיני. הגענו ואחרי כמה זמן אשתי הרגישה לא טוב. לקחו אותנו לטבריה לבית חולים הסקוטי. אשתי ילדה והביאה בת. לקחו את אשתי למקום אחר. הייתי הולך לבקר את הילדה ובכל פעם היו מרים לי אותה מאחורי חלון, לא נתנו לי להחזיק אותה. היה לה שיער ארוך, ילדה יפה שאני משתגע להיות איתה, היא הייתה הראשונה שלנו. במקביל אשתי הייתה מאושפזת אבל במקום אחר. אשתי השתחררה ובאנו לקחת את הילדה אבל הם התחילו לגמגם. היינו בארץ חודש חודשיים והעברית שלי הייתה לא טובה. הם מסמנים לי עם היד לכו ואני לא מבין מה הם רוצים. לא היה מי שיתרגם, לא הראו לי את הילדה. ראיתי אותה לפני כן והכל היה בסדר. בלי תעודת פטירה, בלי שום דבר. היו צריכים להראות לי גבייה לפחות. עד עכשיו שאני הולך לטבריה הגרון שלי כאילו מישהו חונק אותי. אני הרגשתי שהיא לא מתה אלא לקחו אותה. אחרי זה עם הבן שלי בהיריון השני פחדתי לקחת אותו לבית חולים. הוא פחד לקחת את האימא ללדת בבית חולים. נתתי לאימי לילד אותו, לילד את אשתי באוהל. פחדתי מבית החולים. עד עכשיו עוד כואב לי והלוואי ויכולתי לראות את הילדה שלי. אח הבכור מספר. אבא בא מספר פעמים לבית החולים וראה את הילדה. ההורים כל הזמן היום מדברים על זה. אני נולדתי באוהל. לדעת עקוז של 6-7 שעות, אמי הייתה על סף מוות בגלל זה, באוהל, אבל היא פחדה לקחת אותי לבית חולים. עדות אחרונה, שלישית כאילו, יש הרבה עדויות. אני ילדתי ברוך השם תאומות בריאות ושלמות. אחותה הגדולה יצאה קודם, אחותה ישבה לידי אז היא הצביעה עליה, והקטנה נולדה 1.9 קילו. קראנו לה כוכבה. במהלך השבועיים לאחר הלידה אני עליתי לרוטשילד, בית חולים רוטשילד בחיפה. מוציאה חלב ונותנת בבקבוק, מעבירה לאחות של טיפת חלב. לא הכניסו אותי לחדר. לא נתנו לי לראות אותה מהלידה. אבל חלב לתינוקת הייתי מעבירה. פתאום אחרי שבועיים בא לי שוטר הביתה ואומר מי זה דננברג. אמרתי לו מה אתה רוצה? הוא אומר הילדה שלך נפטרה. ככה פתאום. אני נבהלתי, שאלתי מה זה נפטרה, איפה הגופה? תביא את הגופה, אני רוצה לקבור אותה. הוא לא אמר שום דבר, לא הביא תעודה ולא כלום, ואני לא יודעת מה השם שלו בכלל. מאז לא שמעתי שום דבר. זה לא יכול להיות, אני אישה פיקחית, אני יודעת שהיא לא מתה, אני רוצה לראות אותה חיה, בריאה, רק לראות אותה. היא לא מבוגרת, והתאומה שלה עדיין בחיים. עכשיו, אלה עדויות שהן מאוד עקביות. זאת אומרת, אומרים היעלמותם של ילדי תימן, אבל זה לא היעלמותם. אנחנו מתקשים על המילה חטיפה, בגלל שזה מאוד ברור שההיעלמות הייתה במגע עם הממסד, בעיקר עם הממסד הרפואי. אז מהבחינה הזאת, ברור לגמרי שהייתה שיטה. זאת אומרת, סך הכל אם לוקחים את כל הוועדות ואת העדויות שהגיעו לעמותה, אנחנו מדברים על יותר מ-1,500 עדויות שכולן מצפרות את הדפוס הזה, שתינוק מופרד על ידי גורמי רפואה מההורים שלו בכל מיני המטלות, ואז מודיעים על פטירה, מודיעים על פטירה בלי תעודת פטירה, בלי מקום קבר. עד היום לא יודעים איפה קברים. זאת אומרת, כל התינוקות פשוט בגדר נהדרים למעשה. הורים בחיים, אחים בחיים, אחים שזוכרים שאמא שלהם, זאת אומרת, אחים לפעמים בני 11-12 זוכרים שאמא הלכה ללדת, כאילו, משפחות שלמות שזה. וכמו שלילך אמרה, השתקה ארוכת שנים,
עוזי משולם היה נתפס כהזוי, כמנהיג קאט וכו'. במהלך הפריצה של המשטרה למתחם שלו גם ירו למוות בשלום יסולין, באחד הפעילים שלו, בנוסף לכלייה של משולם. טוב, אני אקריא כמה עדויות של אנשי ממסד, זאת אומרת, דברים שממש אחד לאחד זה, ואז נמשיך את הערב. ככה נתחיל מזה שהסיפור מבחינתנו, מתוך אמונה להיסטוריה שקהילה מספרת קודם כל, לפני המומחים והדיבורים והספקות, קודם כל מה שהקהילה אומרת. אז את זה אולי קודם כל חשוב לבסס. חלק מהעדויות היו חשופות, וזה עדויות שידועות לנו. זאת אומרת, שוב פעם, השתקה היא כל כך חריפה, שלא עושים בהם מספיק שימוש בשיח הציבורי, כי כאילו תמיד מנסים איכשהו להסתיר את זה. זאת אומרת, אנחנו נגיע להקשרים הזה אחרי זה, אבל יש לנו גם עדויות על 1948 שאנחנו יודעים, ופשוט אף אחד כל הזמן מחביאים את זה. אבל מה השאלה? לא, החומרים חלקם לא ידועים, אני אגיע לזה. החומרים שעכשיו נפתחו חלקם לא ידועים, מה שאני מקריא עכשיו זה לא מה שלאחרונה נפתח. עדות של אהובה גולדפרב, היא המפקחת הארצית של השירותים הסוציאליים של הסוכנות היהודית. והיא אמרה את זה בפני ועדת החקירה הממלכתית, וזה לא היה חסוי, שוב פעם. נשלחו ילדים ללא רישום מחוץ למחנות. זה היה שיטתי ביותר. ואז היא מודה שכששאלו אותה מה עלה בגורל הילד, אז היינו עונים, הילד אינו בין החיים. רוז'ה קושינסקי, אחות בן שמר, אומרת, אני הייתי לוקחת שניים, שלושה תינוקות, היו שולחים אותי עם האמבולנס לאפולה, היו משאירים את התינוקות בריאים ושלמים. זה דווקא גבו את העדות הזאת בכתבת תחקיר, לא בוועדה. למחרת שוב פעם הייתי לוקחת, והייתי שואלת איפה התינוקות, היו אומרים שאינם, נפטרו. מה זה מתו? הם היו בריאים, לא היה להם שום דבר. היו אומרים שנפטרו, זה לא נכון, מסרו אותם לאימוץ. זה אחות. מקודם זה מישהי בכלל מהעבודה הסוציאלית של הסוכנות היהודית, עם שמן המלא. דוגמה אחרונה של איש ממסד, שוב פעם, זה גם באזור שנות ה-50, משנות ה-50, לא אמרתי הזמן, מתחילת שנות ה-50 עד שנות ה-60 בפנים, אבל השיאה בשנות ה-50. תחילת שנות ה-50. תקופה מאוד מיוחדת בפייסטריה של מדינת ישראל. כן. דוגמה אחרונה קצרה, אבל לא הבאתי את זה, אולי איתי. לא הבאתי את זה איתי, זה דוגמה של שופט. שופט בית משפט עליון שבתיק אימוץ, שכחתי לשמו של השופט, אומר, מאמצים ילדים בצורה של פיקציה כל הזמן, חייבים שמישהו ידאג, בפרוטוקול כותב את זה פסק הדין שלו, מאמצים ילדים בצורה של פיקציה, בצורה של, הוא מתאר איזה ביטוי כזה של קומבינות, וזה משהו שחייב להיפסק. זה העדויות, וזה ככה על קצה המזלג. איך שאנחנו תופסים את הפרשה, ואנחנו פועלים להכרה. זאת אומרת, דרישה מהמדינה להכיר בפשע הזה. אין את זה עדיין, יש פתיחה של ארכיונים, אנחנו נגיע לזה, אבל אין עדיין הכרה מלאה, התנצלות, בפני המשפחה, יום זיכרון. אפשר לחשוב הרבה דברים, אבל הכרה שנעשה כאן פשע. זהו בינתיים ממני. אני בשנות ה-80 עבדתי בבית מרקחת בירושלים. בית מרקחת הראל ברחוב יפו, והופתעתי שממש בסמטה הקטנטנה ליד בית המרקחת הופיע מתנוסס השם דונואס. אני אמרתי, יכול להיות, זה סמטה קטנטנה, זה הרחוב הקטן ביותר בירושלים, יש בו חנות אחת, חנות של שעונים וזהו. אם מישהו מכיר את ירושלים, זה הסמטה שמובילה לחנות הצעצוע ולמסעדת הצריף האגדית שהייתה פעם אגדית, עכשיו אינה. ואמרתי, וואו, מלך תימן הגדול, המלך היהודי האגדי, משפילים אותו ושמים אותו בסמטה קטנטנה שאף אחד לא מכיר בירושלים, ובזמן שאנשים חסרי חשיבות מקבלים שמות של רחובות מרכזיים. והאינסידנט הקטן הזה, לראות, כי אני מכיר את המלך דונואס, אני מעריך שרוב הערבים מכירים אותו, אבל בציבור היהודי לא יודעים מי הוא בכלל.
ולשים אותו בסמטה קטנטנה, זה בדיוק, איך אומרים, ויזואלית, זה היחס של, של ישראל הרשמית והממסדית והפוליטית והאידיאולוגית ליהודי תימן. המלך דונוואס הוא היה מלך חשוב בתימן, כלומר הוא אחת הדמויות החשובות ביותר, ואני אגיד לכם מה חשיבותו. לי יש פרשנות אישית, אני תכף אגיד אותה, על מה זה יהודי תימן. מקובל הציונות מדברת על כך שיהודים בעולם הם בגלות. כאילו יהודים הם בגלות. ואני מכיר קצת את ההיסטוריה של יהודי תימן, לא מומחה, אבל מכיר קצת. ואין לך תימנים יותר מהיהודים. הם האבא והאימא של תימן. הם המלכים של תימן. בין 290 לספירה עד 530 בערך התקיימה ממלכה יהודית בתימן. בצורה מקוטעת, כי כל הזמן אני תכף אסביר מה זה יהדות בתימן ולמה השרה, זר לא יבין למה השרה הקדישה את הפרס לקהילה היהודית בתימן. טענתי היא, אני עושה פרשנות לעובדות היסטוריות. עובדות היסטוריות אפשר לקרוא אותן בכל ספר. הפרשנות שלי, שהפטריוטיזם התימני קשור קשר הדוק ליהדות. למה? כי במאות האלה, טרום האסלאם, היה תמיד האתיופים באו וכבשו את תימן וניסו לכפות את הנצרות על האנשים, וכל מי שהתקומם נגד הכיבוש האתיופי השתמש ביהדות. הראשון היה שעשה את זה 290 או 390 לספירה נדמה לי, זה היה אבוקר באסעד, מלך שאימץ את היהדות, הוא אחד את ה... שבטים מסביבו, מלך חמיר, ואחר כך יש עדויות היסטוריות רבות על השפעה יהודית מאוד חזקה, וגם השפעה נוצרית, כי כל הזמן האתיופים באו וכבשו, והייתה התקוממות והוציאו אותם, וכל הזמן היה מצב כזה. התקיימה גם בתימן עוד משהו, שזה אני אומר את זה כבצד, מין מונותאיזם שהוא לא יהודי ולא נוצרי, האסלאם עדיין לא היה קיים במאות הראשונות לספירה, שנקרא, יש שם היום מצאו מקדשים לאל שנקרא אל-רחמן. וגם הפרשנות שלי שהאל אל-רחמן, שאומרים בערבית בסם אללה אל-רחמן, אל-רחים, הרחמן הוא לא תואר של האלוהים, זו האלוהים עצמו. כלומר, היה אל בשם רחמן שישנו, הגיס שלנו, האבא של הגיס שלנו, האבא של בעלה של טלילה, הבת של מקדו, הוא במקרה נשיא האוניברסיטה העברית, והוא היסטוריון, והוא כתב כמה מאמרים לאחרונה על הדת המונותאיזם המסתורית הזאת, שהיא לא ידוע. אני לא יודע בדיוק איפה זה עומד, אבל אומרים שזה השפעה נוצרית ויהודית. אני חושב שגם השפעה היא לא הדת. כלומר, אנשים לא אמצו דת, אלא היה מין מונותאיזם כזה. המלך דונוואס הוא אחרון המלכים. היה כיבוש אתיופי וכפות הנצרות על כל תימן. והוא יצא במסע, יוסף דונוואס, במסע הירואי להתפטר לגרש את הכובשים האתיופים, והתחיל את הגיוס על ידי גיור. הוא גייר כמעט את כל תימן. כמעט את כל תימן. ותוך שימוש בלהט הדתי, אידיאולוגי הזה, כלומר מול נצרות, אתה לא יכול לבוא בלי דת, בלי אמונה, בלי כלום, אתה צריך משהו.
ואז היהדות בתימן הפכה לדת הפטריוטיזם התימני. כלומר, היא לא דת שבאה לכבוש, או לא אנשים שהגרו לתימן, אלא התימנים, בני התימנים ובנות התימנים, התייהדו, התגיירו, כדי להגן על המולדת שלהם, על הארץ שלהם, מפני כיבוש זר ואכזר, והיה אכזר מאוד. הסוף הוא היה סוף טרגי, לאחר שהוא גירש אותם, למשל בערך 10 שנים, והאתיופים הביאו צבא הרבה יותר חזק והרבה יותר רציני, והביסו אותו בקרב, והוא התאבד על ידי דהירה עם הסוס שלו אל תוך הים. אבל אנחנו בתור קטנים ראינו בו גיבור, וראינו בו מלך גדול, וכאב לי הלב, אמת, אני לראות את המלך הגדול הזה מושפל, ושמים אותו במקום כל כך שולי וחסר חשיבות. אתם חושבים שמישהו מהתימנים שחיים בארץ מכיר אותו? אני דיברתי עם אחד מחברי הכנסת התימנים, אמרתי לו, וואלה, למה אתה מסכים להשפלת המלך שלך? הוא מלך יהודי, לא מלך ערבי. אומר, מי זה? אמרתי, צפית, לא יודע. הוא אומר לי, וואלה, אני אעשה מלחמה שיקרא כביש ראשי על שמו של המלך התימני היהודי הגדול. הוא עדיין נלחם. הוא עדיין נלחם, אבל אני אמרתי לעצמי שאם הוא, יקבל רחוב ראשי, אז זה לא יהיה בגלל הוכרה והכרה במלך, אלא בגלל הכוח הפוליטי של אותו חק. לא יותר ולא פחות, כי לא תהיה איזה. התימנים, הקהילה היהודית בתימן, היא הייתה כל כך קשורה למקום ושורשית וכולי, עד כדי כך ידוע שהיא הייתה איגרת הרמב״ם שלהם, ואתם מכירים את שיש שם עם אלה, שם עם משם, מסוריה. כאילו השמים שהלכו על פי שולחן ערוך, וגם ויש את הבלדים שהלכו על פי הרמב״ם. אבל מה טענת הבלדים? הם אומרים, הרמב״ם למד איתנו, לא אנחנו, לא. כלומר, אנחנו המנהגים שהרמב״ם הפיץ וכל מיני תפילות, זה תפילות שלנו. זה תפילות של היהודים בתימן שהיו קודם, לפני, והוא הושפע, לא אנחנו למדנו ממנו, למרות שהם, וגם הדרדעים אחר כך נעשו מאוד קנאים בעניין המסירות שלהם לדרכו של הרמב״ם, לרציונליזם. דרך אגב, הקבוצה הזאת של דרדעים, אני לא הכרתי אותה, רק שקראתי עליה, אז הם בדיוק מופיעים באותה תקופה סמי, שמופיע על וההבי, עם אותו מוטיבים. מה זה וההבי? וההבי נגד קבלה, נגד כל מיני מיסטיקה, נגד... פולחן קברים, כל מיני דברים כאלה. בדיוק, הדרדעים זה אותו דבר. נגד קבלה, נגד מיסטיקה, נגד זה, דת רציונלית, זה בדיוק, בדיוק. העתק יהודי של הווהאבים, והווהאבים היו כמה מטרים מהם, כי הם היו קמו בסעודיה ובמפרץ. אז... מה שאני מנסה להגיד שהייתה קהילה, אחר כך למה, מי הם היהודים בכלל? היהודים הם אלה שלא הסכימו להתנצר כאשר היה כיבוש אתיופי, ולא הסכימו להתאסלם אחרי שהאסלאם שלט בתימן. הם נשארו על הדת שלהם, זה אלה יהודי תימן. הם לא שונים בשום דבר משאר התימנים. הם לא מהגרים, הם לא בגלות, הם האבא והאימא של תימן. ולכן היחס התרבותי אליהם, כששרת התרבות מדברת, היא לא יוכלה לתת פרס למישהו שהיה עם הכיבוש האתיופי. הוא מדברת פרס, הוא חלק מאיתנו, חלק בלתי נפרד. עד כדי כך
שתבינו גם איך העולם מתגלגל, שב-2013 התקיימה ועדת פיוס לאומית בתימן, ואותה שרה, אורווה עות'מן, דרשה שהיהודים, ה-200-300 יהודים, יהיה להם נציגות בוועידת הפיוס הלאומית. למה? לא בגלל מספרם הקטן, בגלל היא אמרה שהפסיפס התימני כולל את היהודים, הוא כלל תמיד את היהודים, אסור לנו למחוק את הקיום הזה אפילו שהמספר התמעט. יש לזה ערך מיוחד לקהילה התימנית. עכשיו אנחנו יודעים, אתם מכירים את הסיפורים על הציונות, מה הם עשו ואיך הם הביאו בתחילת המאה אנשים ורצו עבודה זולה ורצו להחליף את הפלחים, ואיך אנשים חיו בדלות, חיו בעוני, למשל ברחובות שליש מהם מתו ממחלות ורעב, הם לא יכלו אפילו להשתתף בקופת חולים, הם חיו בעוני מחפיר יותר, הם נוצלו יותר, הניצול שלהם לא היה פחות מניצול הערבים שעבדו במושבות ובחקלאות ובכל מיני מקומות בארץ. ואחר כך נעשו ניסיונות אחרים להביא את היהודים. הפאזה האחרונה הייתה שבגלל שהתחוללה מלחמה כאן ב-48, היה כעס בעולם הערבי, והכעס הזה הופנה גם נגד יהודים. היה פרהוד בעיראק, והיו כל מיני מאורעות במרוקו ובמקומות אחרים. אבל צריך לזכור ולא לשכוח, למרות שהציונות מנסה להשכיח את זה, שחלק גדול מהחברה התימנית עמדה לצד היהודים והגנה עליהם, חלק גדול מהחברה העיראקית כנ"ל עשו זאת. אבל יש דבר שאני, איך אומרים, למרות שאני מכיר את הציונות ואת הציונים, יש דבר שקשה לי לעכל. אני אגיד לכם למה. איך יכול להיות שבארץ, והציונים האלה שטוענים שהם יהודים, חוגגים בשמחה ורנה את הרס קהילות יהודיות מפוארות שהתקיימו אלפי שנים? איך אתה יכול לחגוג את הרס יהדות בבל? איך? איזה מין אדם הזה? איזה מין תפיסה זאת? איך הם יכולים לחגוג ועדיין רוצים לראות, להוציא את היהודי האחרון מתימן? זה הניצחון. קהילה מפוארת שמתקיימת אלפי שנים, ואתה חוגג את ההרס שלה. ואתה חוגג את איך אומרים, מגורה הסופי. שזה סיבה למסיבה. וזה מוצג בנרטיב הישראלי כאיך אומרים, ניצחון גדול, וכולם גיבורים שעשו את הפשע הנוראי הזה. אני מודה ומתוודה, ללאומיות הערבית היה חלק לא פחות, אנחנו, היו שגיאות ענק שנעשו בנושא הזה. לא כולם הסכימו לעניינים האלה, אבל גם הלאומיות הערבית היא, איך אומרים, זה שהיהודים נעלמו ממנה, היא נפגעה קשות. ואני מבין את שרת התרבות התימנייה. העניין שלה, נוכחות היהודים, נוצרים ואחרים, אין הרבה נוצרים בתימן, אבל יש גם עדות אחרות, אסמאעילים וכאלה, היא הערובה לגיבוש אתוס לאומי שהוא לא דתי, לא שוביניסטי, לא זה. זה כלומר, זה ערובה לפלורליזם. וכאן אמנם היו יהודים שגם אפילו המהפכה בתימן 1961,
של עבדאללה סלאל נגד המלך, נגד המלוכנות, היו יהודים שם איתו. היו יהודים גם בתפקידים חשובים. אבל אנחנו לא יכולים להגיד שהייתה איזושהי מסה גדולה, כי רובם כבר עזבו או הוגלו במרבד הקסמים ובכל מיני מבצעים שהציונים אוהבים לחגוג. אני חושב שצריך לבכות, אני חושב שצריך קינה על הדבר הזה, צריך, איך אומרים, לציין את זה כיום אבל, כיום חורבן. איך אתה יכול לחגוג חורבן של קהילות יהודיות מפוארות שהתקיימו ושם הייתה יצירה אדירה? כי זו הציונות. הציונות יש בה משהו, איך אומרים, נגד היהודים. משהו אנטי-יהודי. משהו שמסתכל על ה... על היהודים בפריזמה אינסטרומנטלית כמעט. וזה חומר למחשבה, העניין הזה. להגיד שיהודי תימן, האבא של ממצאי הפטריוטיזם התימני, שהם בגלות, זה אנשים. 100 שנים של מלכות, ממלכה יהודית מפוארת בתימן, אף אחד לא מכיר. לא רוצים שידעו. לא רוצים שידעו. ויש הרבה דברים כאלה. לא, זה גם מתייחסים אליהם בהתנשאות. בהתנשאות, כן, כן. בהתנשאות. אני לעניין חטיפת ילדי תימן, אני יש לי כמה הערות קצרצרות. אני, כפי שאמרתי לכם, אני לא מומחה לעניין. אבל אני יכול לנתח עניין שאני לא מוכן לו. כפי שעשיתי עם הפטריוטיזם, עכשיו עשיתי את זה, זה לא קראתי בשום מקום. העניין הזה לתת, כי מה תפקידנו? אני צריך לתת פרשנות, לא להגיד שקרה כך וכך וכך וכך. אני צריך, התפקיד שלי לתת, איך אומרים, אני אדם שמושפע מאוד מהתזות על ההיסטוריה של וולטר בנימין. ואחד הדברים שהוא אומר, שלהיסטוריה אין, לאירועים ההיסטוריים, אין מאורעות ההיסטוריים, אין משמעות. רק אנחנו, בני האדם החיים, נותנים להם משמעות. ואני רוצה למשמעות, ויש מלחמה על המשמעות. ואני לא צריך, איך אומרים, הוא מצטט ניטשה שם, אנחנו לא צריכים את ההיסטוריון כמטייל העצל בגן הדעת. כלומר, אנחנו מתעצבנים כשאנחנו קוראים היסטוריה, ונותנים, אומרים, זה נכון, וזה לא נכון, זה פשע, וזה ככה. הדבר השלישי, ואולי הכי חשוב, שאנחנו מחפשים את ההיסטוריה של הקורבן. ואת ההיסטוריה של הקורבן מאוד קשה, מאוד קשה, אתה מקריא עדויות, ככה מחפשים היסטוריה של הקורבן. אתה לא כותב כתיבה היסטורית ליניארית, פה ככה, מלקט אותו, ככה אפילו משתמש וולטר בנימין, מללקט את המאורעות. כי המוות והתבוסות של הקורבנות קוטעים את ההיסטוריה שלהם. היסטוריה מקוטעת, אתה צריך. לכן אנחנו מסתכלים על העניין הזה כאשר יש מסך עשן ויש השתקה ויש כל מיני ועדות בגרוש וכל מיני דברים כאלה. אבל בכל זאת, מעבר לכל דבר, לא יכול להיות הגיונית שיש כל כך הרבה ילדים בסוגריים שנעלמו, בלי שהייתה יד נעלמה שהעלימה אותם. אז זה הנחת היסוד שלי. למה אני מניח את ההנחת הזאת? כי זה לא בניגוד לתפיסת העולם של הציונות. התפיסה של המזרחי ושל הצד הערבי ביהודי המזרחי הוא שלא אכפת להם הילדים שלו. אתם לא שומעים את זה היום ברדיו כל הזמן, אומרים הערבים, לא אכפת להם הילדים שלהם?
יש להם הרבה ילדים. ובכלל אנחנו, איך אומרים, עושים להם טובה. לוקחים את הילדים שלהם במקום שחיו בדלות ובזה. אנחנו נותנים להם חיים נורמליים, אנחנו מצילים אותם. אז איך אומרים, מישהו אמר לי גזענות תמימה, אני לא יודע אם זה גזענות תמימה, אבל זה תפיסה גזענית, קולוניאליסטית, אוריינטליסטית, שרואה בשביל לקחת ילד או ילדה מאימא ומאבא שלה, מהמשפחה שלה, ובשביל שהדבר הזה יחזור מספר כל כך גדול של פעמים, צריכה להתקיים תפיסת עולם שמאפשרת זאת, אחרת זה בלתי אפשרי. יחס אל האחר התימני במקרה זה, של תת אדם, של לא אדם, וזה גם לא היה בשנות ה-50, ככה התייחסו אליהם מתחילת המאה ה-20, בדיוק ככה. למה הם הושיבו אותם אצל הקיבוצים, או ששמו אותם בפחונים בחוץ ליישוב בדלות וברעב ובמצב קשה. ככה התייחסו אליהם, זה היה המשך ישיר של התפיסה הזאת. זה היה המשך ישיר. ובכלל, הילד הזה גדל להיות יהודי, ישראלי, וילך לצבא. אנחנו לא, בסופו של דבר, גם בתפיסה הקולקטיביזם האיום שהתקיים אז, אז זה בסדר גמור. אנחנו לא לוקחים את הילד וזורקים אותו, או לא, אנחנו את הילד הזה מחנכים חינוך פטריוטי, ישראלי וזה, והוא גדל להיות חייל טוב. תפקיד משמעותי. אז זה תפיסת העולם שאפשרה זאת. שלא ידעו ושלא אכפת להם, זו מדינה שיצאה למלחמה על 3 גופות. למלחמה. עם אלפי, כביכול, אני אומר. כן. אלפי הרוגים. אז מספרים לנו סיפורים ש... איך אומרים, ילדי, כאילו, זה מת וזה ככה וזה ככה. קודם כל, זה שכל כך, כל כך הרבה מתו ולא נתנו להם את הגופות, זה גם פשע. זה לא דבר, זה. כי אנחנו יכולים לתאר לעצמנו מה עובר על כל משפחה שלוקחים לה את הילד, והילד, ואם הוא מת או חי, אתה לא יודע. חוסר הוודאות הזה נוראי. ואנחנו, לפי העדויות ששמעתי כאן ושמעתי עדויות אחרות, זה דבר, יש משפחות רבות שחיות עדיין את הכאב והנורא מכל, כי פגיעה בבן או בבת, אני חושב שזה הדבר הכי נורא שיכול לקרות לבן אדם. זה לא עוד דבר, זה הדבר הקשה ביותר. אין יותר קשה בחיים. תעשה לי מה שאתה רוצה. אבל לקחת את הילד, זה הדבר האיום ביותר. עכשיו אנחנו צריכים לראות מה המשמעות של העניין של חטיפת ילדי תימן. וזו שאלה גדולה מאוד. וזו שאלה פוליטית, מוסרית, שצריכה, איך אומרים, אנחנו צריכים ללבן אותה. ההגמוניה הציונית ושטיפת המוח הציונית היא כל כך קשה, היא כל כך חזקה, שהיא לא פותחת פתח לאיזושהי התקוממות נגדה. זה לא דבר קל. כי על הנייר, ולפי מה שלמדנו או למדתי, אומרים שגם זה מהתזות על מושג ההיסטוריה של וולטר בנימין, הוא אומר, המניע החזק ביותר לנקמה ולמהפכה ולהתקוממות וכו', זה לא הדימוי של הילדים המאושרים, אלא של ההורים המעונים. כלומר, מה שעבר על אבא שלך ואמא שלך, הוא נותן לך דלק להתקומם.
אני אסביר תקף למה. אני, גם הפרשנות שלי למה זה ככה. אני מסכים עם וולטר בנימין בעניין הזה. אבל אם אתה רוצה חיים טובים לילדים שלך, זה לא מספיק חזק בשביל, כי אנחנו, הקומוניסטים כל הזמן אמרו שחלום, הגן עדן עלי אדמות, והמשיח שיגיע, המשיח טרוצקי או מישהו, אנחנו נחיה באושר ועושר והכל יהיה טוב ויפה. כאילו כל הזמן דיברו על העתיד, דיברו על הראיית החיים הוורודים. אבל הפסיכולוגיה שלנו כבני אדם היא הפוכה. כי כאשר אתה חושב על הילדים שלך, אתה נתקף פחד. אתה רוצה לשמור עליהם, אתה נעשה שמרן. אתה רוצה שהם לא ייפגעו. לכן אתה כל הזמן זהיר וכל הזמן זה. אבל כאשר אתה מסתכל אחורה ורואה את העוולות שנעשו להורים שלך, את ההשפלות של ההורים שלך, אתה רוצה לקום ולהפוך את העולם. אז יש פה חומר נפץ פוליטי ואידיאולוגי. יש, אני לא אומר שלא. אבל לא כל חומר נפץ מתפוצץ, לצערנו הרב. תודה רבה. זה דבר די מפתיע לגלות באיזה שלב נכנסה עלתה על במת ההיסטוריה הציונית הנוסחה הזאת של יהודית ודמוקרטית. זה משהו שאנחנו מדמיינים שהיה כאן מאז ומעולם. בעצם המושג מדינה יהודית ודמוקרטית התפתח בפסיקה של בג"ץ בסוף שנות ה-80 ונמצא פעם ראשונה בחוק ב-1992. ולמעשה בשנים הראשונות בעיקר של מדינת ישראל, שהם השנים החשובות שאנחנו מדברים עליו בהקשר של חטיפת ילדי תימן, זה לחלוטין עדיין לא ברור שמדינת ישראל היא מדינה דמוקרטית. או לפחות מדינה, לא ברור שהיא גם היום מדינה דמוקרטית בשום צורה, אבל זה לא ברור שמדינת ישראל מחפשת בכלל להיות מדינה דמוקרטית. המילה דמוקרטיה לא מופיעה בשום מקום במסמך המכונן של מדינת ישראל, במגילת העצמאות, וגם לא מופיעה הרבה אחר כך. זה לא רק החטיפה של ילדי תימן שיש פרויקט מתמשך של ההשכחה של התקופה הזאת. אנחנו חיים במדינה עם שמות מאוד מעניינים, נכון? כלומר, אנחנו חיים במדינה של מקומות כמו ברעם, נכון? ברעם. אנחנו חיים במדינה עם מקומות כמו דניל. אנחנו חיים במדינה עם מקומות כמו יזור, אזור. עין הוד. לוד. עין הוד. מה? עין הוד. עין הוד. כפר המנים. חיפה. יפו. כן, אנחנו חיים במדינה שיש בה שכבות תחתונות. את השכחה של הדיכוי האלים והמרושע של היהודים הערבים שהגיעו למדינת ישראל והפכו לפלסטינים, והכי חשוב, את השכחה של יהודים מזרחי, של עובדת היותם של היהודים המזרחים ערבים. דוקטור ג'מאל דיבר פה יפה מאוד על ההיסטוריה, וההיסטוריה הזאת היסטוריה מפוארת וארוכה, לא רק של יהודי תימן, של יהודי מרוקו, של יהודי לוב, של יהודי עיראק, של יהודי איראן. היסטוריות מפוארות שכאשר הגיעו יהודים מארצות האלה לכאן, תחת האידיאולוגיה הציונית, הייתה חשיבות לכך שמדינת ישראל היא קולוניה אירופאית. ככה היא דומיינה מהרגע הראשון על ידי תיאודור הרצל, כן? אלטנוילנד, תל אביב בעברית, נכון? הייתה אמורה להיות קולוניה אירופאית במזרח התיכון, שבה הערבי היה אמור לדבור גרמנית שוטפת, להיות ערבי בביתו וגרמני בצאתו, וכך גם היהודים. ולכן היהודים שהגיעו לפה, יש חשיבות קרדינלית להשכחת ההיסטוריה היהודית הערבית עבור קיומה של הציונות. כלומר, ברגע שהיהודי המזרחי עומד בשעריה של הציונות, הציונית היום מוכנה לתת ליהודי המזרחי הרבה מאוד דברים. ועוד רגע גם נדבר על זה, הציונות היום אפילו מוכנה לתת איזושהי מידה, אנחנו רואים הולכת וגוברת של הכרה בפשעים שבוצעו מטעמים פוליטיים מאוד ציניים, כי זו הייתה ממשלת
המפאים, ממשלת השמאל הסוציאליסטי הציוני, שביצעה את הפשעים האלה בזמנו. אנחנו רואים שהמזרחי שעומד בשערה של הציונות, מתבקש לעשות עסקה מאוד פשוטה. תשאיר את הערביות בחוץ, תיכנס בשערי הציונות, ותהיה יהודי ככל היהודים, תשכח את ההיסטוריה שלך, תשכח את הפוליטיקה שלך, תשכח את אבותיך, תשכח את התרבות שלך, תשכח את השפה שלך, תהיה יהודי ציוני, אם תרצה, תהיה ערבי בביתך, כמו בספרו של, של תיאודור הרצל, ואירופאי בצדך. ואני חושבת שזו, זו הסיבה שההיסטוריה פה היא כל כך חשובה, ההיסטוריה של הנכבה, ההיסטוריה של היהודים המזרחים, ההיסטוריה של ילדת תימן, וכאן אני רוצה להפנות לתום, ולדבר על ה... דיברנו ככה בדרך, על, על מה קורה עכשיו, למה עכשיו אנחנו רואים את ממשלת הימין הקיצוני של ביבי, שהולכת בצעדים קטנים לקראת הכרה, ואיך זה מתקשר בתוך פרויקט יותר רחב של גיוס היהודים המזרחים לפשיזציה של התרבות והחברה הישראלית. קודם כל, אני חושב שגם אובייקטיבית נוצרה קצת מסה קריטית שבעיסוק הזה. זאת אומרת, יש... כמו שג'מאל אמר, יש אלבון של דור שלם, שהאלבון עדיין נמצא פה. הרבה פעמים אנחנו מדברים עם הילדים גם. והילדים אומרים, ההורים היו מדברים, וההורים היו בוכים, וההורים היו... בטח. זאת אומרת, זה לא, יש אלבון. וזו שאלה טובה, איך האלבון הזה מתועל. זה גם בפסיכולוגיה. מה אתה עושה עם הכאב שלך? מה אתה, איך אתה מאבד כאב? וזה מתכתב עם מה שאת אומרת, איך שהכאב מעובד. זאת אומרת, במידה רבה, זה דיון היסטורי לא רק על התימן, אלא בכלל האיבה של... מזרחים, כלפי מה שנתפס פה כשמאל וכלפי מה שהוא מייצג. זאת אומרת, אותו שמאל שמדבר על סוציאליזם וכו', כן, בסרט אשכנז אתה אומר, אותם אנשים שאומרים סוציאליסטים וכו', זה אותם אנשים שהורסים את הבתים ולוקחים את האדמות ומגרשים. אז המזרחי יכול להגיד, אותם אנשים שאומרים שהם שמאל, חוטפים את הילדים ושולחים לניסויים רפואיים את הילדים ו... דיברת על תפיסות עולם אירופאיות, אז יש היגיינה כלפי ילדי תימן, היגיינה, הם פחות היגיינים, יהיה להם טוב יותר אצלנו כי הם מלוכלכים. בטח. ויש במערכת החינוך תפיסה שלמה של קוגניציה. קוגניציה, כתוב, בדוק, מנכלים של משרדי חינוך ראשונים, שהם החליטו שלמזרחים לא מתאים ללמוד עיוני, הם אומרים, היכולות המופשטות של ילדים מזרחים פחות טובות. כשמדברים על אלבון זה, זה האלבון שאני מרגיש על אבא שלי. יש את התיאוריה גם של הפיגור המשני. כן, כן. שכאילו הם לא מפגרים בגלל הגנים, אלא בגלל המשפחות שלהם והעבירה שלהם. אם אתה מוציא אותם מהמשפחות, אז הם יכולים להפוך לאנשים נורמליים. נדמה לי שהסיטואציה ההיסטורית שמשליחה על ההווה עכשיו היא כזאת, שמה שנקרא שמאל בארץ נותן מתנות לביבי. זאת אומרת, במקום לעשות חשבון נפש היסטורי, ולהגיד איפה טעינו, ואיפה חטאנו, לא רק בסיפור של ילדי תימן, אלא בכלל, ביחס המתנשא, ביחס הקולוניאליסטי, בעליונות הלבנה הזאת, השמאל הוא האבא של העליונות הלבנה פה, באיזשהו מקום. אז במקום זה, נותנים לב... במקום שהם יקראו... גם הבעיה, הכל טעות, אתה לא יכול, מישהו שהדרך שלו בסדר, עשה כמה טעויות, הוא יעשה חשבון נפש. אבל מישהו שכל הדרך שלו טעות, אז איזה חשבון נפש? יעשה חשבון נפש, לא ישר ממנו כלום. נכון, בדיוק, בדיוק. שמאל שצריך לא להיות הוא. משהו אחר לגמרי. אז בהקשר הזה, ברור שנותנים לו מתנות. הם לא אמרו מילה, שנים, כלום, על הנושא הזה. כלום. אנשים שמדברים על זכויות אדם, ודברים שאנחנו מסכימים איתם הרבה פעמים בקשר לשטחים הכבושים, אבל חס וחלילה הם לא דברו על 48, ידברו על משהו קצת יותר רחוק. הם לעולם לא יגידו בהקשר שלנו עניין שקשור לזכויות אדם. אז ביבי לוקח את המתנה עכשיו, אומר, אני פתחתי את הארכיונים.
אם היה להם שכל להגיד לפני 5-6 שנים, צריך לפתוח את הארכיונים, אז כשביבי פותח את הארכיונים, הם אומרים, אבל אנחנו אמרנו את זה לפני 5-6 שנים. הוא עושה מה שאנחנו אמרנו. מה שהם לא אמרו. כי הם צריכים לחזור אחורה ולדבר על האלבון, ומי עשה את זה. ולהתחיל לדבר אולי גם על פריבילגיות שלהם. באקדמיה קצת, ובתרבות קצת, ובתקשורת קצת. בקיצור, לפתוח תיקים שלמים. האלבון שלם שרובץ על המצפון שלהם לפתוח אותו. והם לא רוצים לפתוח אותו, אז הימין קוצר את הפירות. זה הדינמיקה לא רק בילדי תימן. זה הדינמיקה שנים בישראל, שמי שמייצג את השמאל, דוחק את כל הציבור המזרחי למגמות פטריוטיזציה, להומניזציה וכו'. אבל זה ככה. אבל לשאלה, אם אפשר שיתוף פעולה ואג'נדה משותפת גם בעניין היהודים המזרחיים וגם בעניין הציבור הערבי, אני חושב שזה לא קל. כלומר, זה משימה לא קלה. אבל פרקטית הייתה איזושהי ישיבה בין הרשימה המשותפת ופעילים מזרחיים לעשות כל מיני דברים ביחד, ואני חושב שבשביל שזה יקרה צריך לחנך וצריך לעשות פעולות ב... כי הדבר הזה רחוק מהראש של אנשים. וזה לא נמצא בראש שלהם, אנשים עסוקים בעניינים, בציבור הערבי. גם הפעילים הפוליטיים, לא רק ה... אבל אני חושב שבמסגרת הקו של בלד ושל אחרים, לפתח אג'נדה דמוקרטית, של כלל הציבור, ובמיוחד שטראמפ התחיל לדבר על מדינה אחת, כל מיני. יפה. אז אני חושב שצריך לעשות את זה. צריך, איך אומרים, להתחיל להביא את זה לאג'נדה ולשיח הפוליטי, ו... העובדה שאני כאן זה חלק מהעניין הזה, כלומר, אני וגם הצטרפתי לוועדה, גם אני מנסה לקדם עניין כזה. אני מודה ומתוודה שבגלל עיסוקים רבים התרחקתי קצת מהשאלה המזרחית, לא עסקתי בה, כלומר, כמה שנים, אבל עכשיו אני חושב שהגיע הזמן להעלות את זה מחדש, ו... כפי שאמרתי, יש כאן חומר נפץ פוליטי לא פשוט, לא קטן, ואם מישהו רוצה להיאבק בציונות ובעוולות הציונות, הוא צריך להיות, איך אומרים, זה יכול להיות... מחיר. אה? יש לזה מחיר. יש לזה מחיר, לא רק שיש לזה מחיר, אני אומר, יש פה משהו, יש פוטנציאל, זה מה שאני מנסה להגיד. יש לפחות תיאורטית, דרך אגב, לא כל דבר תיאורטי מתקיים, אני אומר, תיאורטית, אני מאבחן שיש איזשהו פוטנציאל. תנאים. צריך תנאים, כן. אני רואה ש... פעם היו לי הרבה דברים שאני חשבתי אותם, חשבתי ש... שמבחינה תרבותית אפשר דרך התרבות לדבר עם הציבור המזרחי בישראל, דרך ה... אבל כשאני רואה מה שקורה בעולם הערבי וההרס הרב שיש שם אנשים מסתכלים מה שקורה בסוריה ובתימן ובעיראק, אני מדבר על היהודי הממוצע, לא כל כך בא לו להתקרב לעולם הערבי. אני חושב, אם כן, שצריך להקדיש מחשבה איך לפעול בנושא הזה וכיצד לקדם את האג'נדה שאתה מדבר עליה. כי בסך הכל אנחנו הרי מסתכלים על העתיד, אבל אתה לא יכול לצעוד צעד אחד קדימה בלי שיהיה לך את העבר. ובפרשה הספציפית הזאת יש חומר, איך אומרים, אנשים יכולים לפקוח עיניים אם
איך אומרים, אם יתבשלו או יהיו תנאים, בתנאים מסוים יכולים לפקוח עיניים. כפי שאמרתי, יש פה חומר נפץ פוליטי, אבל למדתי בחיים שלא כל חומר נפץ מתפוצץ. יכול לשאר הרבה שנים, מאות שנים אפילו. לקראת סיום. אני אענה לעמוד? סליחה. כן. תשמע, שאלת שאלה קשה, המילה אינטרס הייתה שם. המילה אינטרס, האם למזרחים יש אינטרס? זו שאלה קשה. כי בתנאים הנוכחיים אני אומר את זה בכאב, אני לא בטוח. זאת אומרת, לא למזרחים שהצליחו להשתחל כמוני לארגוני זכויות אדם, לאקדמיה, שאנחנו מיעוט שבמיעוט. מזרחים שככה הם הראש מעל המים. זה עובד בנהג מונית, הוא פותח עסק, מצליח, לא מצליח. אני קצת מכליל, כן, אבל מעמד שלם שעבר הכפפה, שעבר ממש זה, בכל מה שקשור לחינוך ותרבות וקצת שער רוח, כן, משהו שהוא קצת לנפש, שאמרו לו, אתה פה רק תחתוב עצים. זה בשביל זה הבאנו אותך. אל תרים את הראש. אז מעמד שלם כזה, קשה לי להאמין שם המקום של ה... של... של כל הזמן זה פתאום מתעלה ויגיד, עכשיו אנחנו מהפכה. קשה לי להאמין, זה דורש תהליך, זה דורש כברת דרך. במיוחד שהביא להם גת לתימנים שהם לא השתגעו באפו. זה דורש כברת דרך. ואנחנו במשאבים הדלים שלנו כנראה לא נצליח את זה. וכברת דרך זה אומר, זה חוזר לדברים שאמרתי, שאני קצת חוזר על עצמי, אבל שדרוש לדבר על צדק, כמו שאמרת, בצורה יסודית, בצורה עמוקה. בצורה שלא משאירה תיק ככה מטוטה מתחת לשטיח. אין לטטה מתחת לשטיח. צריך לדבר על ההיסטוריה שהביאה אותנו לכאן, איך אומרים, לעברי פרי פחת, למצב שאנחנו... צריך לדבר על ההיסטוריה, איך הגענו עד הלום. אי אפשר להתחיל את ההיסטוריה עם כל מבט פלסטינית מ-67, כמו שמתחילים מסוים, ואי אפשר להגיד אין דבר כזה אשכנזים מזרחים. אתה שואל אותי מה האינטרס של מזרחים בהקשר שלנו? שהמילה אשכנזים תהיה בחוץ. שיש דבר כזה, יש מעמד כזה, יש קבוצה כזאת אשכנזית, ולה יש היסטוריה מול המזרחים. בואו נדבר על זה. טוב. אם נתחיל לדבר, אז זה יתגלגל, אני חושב. כי זה האלבון הצורב. טוב, אם אני רק יכול לחדד את השאלה. כן. אנחנו רואים היום שיש בגלל של פעילים שהם מזרחים, שהם אנטי-ציונים, כמוך, מורלי, הדוקה, זהו, נגמרו. להיות? זהו, בדיוק. המצב לא כזה מזהיר. ברק כהן, במידה טובה. ברק כהן. ברק בוודאי, כן. מיניבוס שלם אפשר להכניס? תא טלפון. נכון, אבל זה בכל מקום. כל מעבר מונהג על ידי... נכון, תא טלפון, נכון. אבל אין ביטוי פוליטי בדרגים הגבוהים לפוליטיקה שלנו. זה לא שיש מישהו שאני יכול להגיד, הוא בתקשורת כל היום הזה, אנחנו כזה גרילה. אבל אין מאבק, אני אגיד לך דבר אחד. בוא... על פניו, האינטואיציה שהפוליטית שלי אומרת שאין מאבק מזרחי שהוא כאילו שיביא צדק או שלמען צדק בלי שהעניין הפלסטיני יהיה בפנים. כלומר, כל אלה שחשבו שהם יכולים ללכת בדרך הזאת, מזרחי, יעזוב את הפלסטיני, זה לא עבד. אני, אבל ברשותך, אני רוצה לשאול שאלה כאן על ההפגנה שהייתה פה בתל אביב בשבוע שעבר. כי התעורר קצת ויכוח במפלגה, ואני רוצה... אתם השתתפתם? למה? בגלל הסיפור שדיברנו. אה? שואל למה השתתפתי? לא, אני שואל למה לא השתתפו. אלה ש... הסיבות שדיברנו עליהן. אני לא מאמין בהפגנה. אני מחרים ההפגנות של יהודים. אז אני לא עד כדי כך קיצוני, אבל הפגנות של יהודים במרכז תל אביב שלא פותחות, שלא מדברות על התיקים, ושבלי בושה אנשים כותבים בפייסבוק, המארגנים החליטו שלא יהיה דגלי לאום. כאילו הדגל הישראלי והדגל הפלסטיני, וזה אנשים שמגדירים את עצמם בשמאל הלא ציוני. כן. ומדברים על דיור ועל הריסות בתים, אבל חס וחלילה לא להזכיר מועצות אזוריות וקיבוצים. מדברים על אום אל חירן, אבל לא מדברים על קיבוץ שובל, שלקח ב-48... והם עושים הפגנה על זה, אז הפגנה כזאת אני לא הולך. הפגנה שכן מדברת על דברים כאלה, אז כן הייתי הולך. מה? זה היה הפגנה גם ביפו. אני הפגנתי בחיפה, תאמיני לי. ואתה
ביפו אנחנו ארגנו, אין בעיה. כן. כן, זה אפשר להגיד. רציתי להשיב אם אפשר רק לדבר הזה, אני חושב שיש גם בארץ איזשהו, בקרב הציונות, איזשהו מחנה מעצבן, אני קורא לו, אני קורא לו מחנה הדקלרקי, על שם דרום אפריקה, איזשהם לבנים שפשוט נמאס להם, גם הם סובלים מהריקושטים של הקולוניאליזם, ואז גם הם רוצים למתן את הקולוניאליזם. זה אני חושב מפלגה כמו מרץ וכאלה, ש... ואני חושב שזה משהו שבאמת צריכים להיאבק בו, אבל גם לשים את האלטרנטיבה, את האלטרנטיבה הדמוקרטית העקבית. ואני חושב שבאמת השאלת המפתח, טוב, זה לא כל כך לא על הדיון, אבל זה באמת השאלה של לבנות את ה-ANC בתוך שטחה 48, אם כבר אפשר, התחלנו את הפרפרזה לכיוון של דרום אפריקה, אני חושב שזה הנעלם הגדול במצב כאן. כי יש פה, אני חושבת, קודם כל יש פה מהלך מאוד ברור בשנים האחרונות במדינת ישראל, של גיוס המזרחים לתוך התהליך הזה של פשיזציה של התרבות והחברה בישראל, אנחנו רואים את זה בצורה מאוד ברורה, מירי רגב היא המסמנת שזה בצורה מאוד ברורה, אבל גם בן ארי וגם אחרים, אנחנו רואים את זה בדרום תל אביב, את הניצול של האסון שקורה שם לצורך גיוס לימין, ואנחנו רואים את זה עם ספיר סבא, ולפני כן עם, ואחרי כן עם המשפחה של אורטל תמם, והתקפה מטורפת על תיאטרון עמידן. ואנחנו רואים את זה פשוט בשמות של הרוצחים הישראלים, הלא במדים, הרוצחים האזרחיים שרוצחים פלסטינים, שפעם היינו רואים רק גולדשטיינים, כהניסטים היו בעיקרם אמריקאים ואשכנזים, והיום פתאום אנחנו רואים שהרוצחים של מוחמד אבו ח'דיר והרוצחים אלאור עזריה, ואנחנו רואים אחד אחרי השני, אנחנו פתאום רואים מזרחים משחקים את התפקיד הזה, ויש פה מהלך מאוד, שצריך לשים לב עליו, שהוא מהלך מאוד מסוכן. עכשיו, בתשובה למה שיש לי להגיד לך, רגע אחד, רק תתן לי לסיים, תודה, שמה שאנחנו רואים, לדעתי, שקורה, וזה שאלת על אינטרס, ואני אמרתי קודם שהעסקה הציונית עבור יהודים מזרחים, זה תשאיר את הערביות שלך בחוץ, תשאיר את התרבות שלך, את השפה שלך, את ההורים שלך, את כולם בחוץ, תקבל על עצמך באופן טבעי ונצחי את העמדה שלך כמוכפף בתוך הציונות, ואז אתה יכול להתקבל פנימה. תקבל את זה שאתה לעולם, לעולם ולעד, בתור מזרחי, תהיה מוכפף לאשכנזי במסגרת הציונות, תוותר על הזכות שלך בכלל להיאבק על זה. אתה לא יכול להגיד בתוך הציונות הרבה מאוד על זה שאתה ערבי, ועל זה שאתה, יש לך שונות אתנית בתוך היהודים. וכלומר, מבחינתי, האינטרס הוא שהמאבק המזרחי בתוך גבולות הציונות הוא מאבק שאין לו רגליים. הוא לא יכול להתקדם לעולם, ואני אגיד משהו אחר, ברוח האופטימיזם המתפרץ פה, אני אגיד גם משהו על הצד הפלסטיני. מעבר לכך שאני חושבת שהקורבנות המדוכאים ביותר תמיד צריכים לחפש גם את בעלי הברית הטבעיים שלהם, אני חושבת מעבר לזה שאנחנו צריכים לזכור, וזה דבר שלא לא אומרים הרבה במרחבים כאלה, הכיבוש, הציונות, הקולוניאליזם, הדיכוי פה, הם לא נצחיים. הם לא יהיו קיימים לנצח. הם מאורע היסטורי עם התחלה, אמצע וסוף. בסופו של יום, מתי שהוא, אנחנו נצטרך לחיות פה, בין הירדן לים, יהודים ופלסטינים, ביום שאחרי הציונות וביום שאחרי הכיבוש. אנחנו נוטים לשכוח שזה יקרה מתישהו, אבל זה יקרה מתישהו. נסיים פה. נסיים זה שזה יקרה מתישהו. עכשיו, ביום שזה יקרה, נצטרך להיות פה חברה חדשה. תצטרך להיות פה חברה חדשה, ומישהו יצטרך להניח את היסודות לחברה הזאת. אני חושבת שהאפשרות לברית הזאת של יהודים ערבים, מזרחים ופלסטינים ערבים, היא בסופו של דבר היסודות שאנחנו עליהם יכולים לבנות את החברה החדשה שתהיה פה ביום שאחרי הכיבוש וביום שאחרי הציונות. כן. ואולי בזה נסיים. כן. תודה. Yeah.
טוב, אני, וואה, כבר מחנו כפיים, אבל לא עשינו כבוד לאליאס חורי. אמרנו שזה מושתק. הספר בבל שמס, כולל קטע על חטיפת ילדי תימן. כן, אז בכל זאת אני אספיק לקרוא אותו, בסדר? יונס, כן, השתקה, השתקה, בבבל שמס, יש קטע על חטיפת ילדי תימן. איזה עמוד זה? 500 בדיוק. כמובן, כבוד ליעל לרר על הזה. יונס מגיע לאהובתו, נהילה, ואומר לה שהוא מתחיל לעזות, שהוא רואה שדים. בגלל שהוא מגיע ועייף וזה. לא שדה ולא בת שדה, בן אדם. התימנים כבר מילאו את העולם. זאת הייתה יהודיה תימניה. נהילה סיפרה ליונס על כל הבכי הבוקע מן המושב שהקימו התימנים על אדמות אל בירווה. אחיהוד, באמת יש. כן. אחיהוד. היא סיפרה לו על שמועות מאורפלות שמספרות על תינוקות שמתים או נעלמים. היא אמרה שהתימניות יוצאות אל השדות ומקוננות כמו ערביות. היא הוסיפה שהיא חוששת לילדיה. כי אם ילדי היהודים נעלמים, מה יקרה לילדים שלנו? השדה הזאת אינה שדה, אמרה נהילה. היא אישה מסכנה כמונו. כנראה עבד לה אחד מילדיה, וכשראתה אותך חשבה שאיליה, אליהו הנביא, התגלה לה. נהילה התחילה לצחוק ולקרוא לך איליה, ולומר שאתה, בזקנך, נראה כמו אחד מנביאי היהודים. אינך יכול לשכוח את המראה. חוט שחור נפרם מפקעת קרני השמש האדומות, אישה קורעת ברך וצועקת בקול הפוצע את השמיים. זה בבבל שמס, הפלסטיני. בקטע חזק מאוד.